למה לא החלטת פה? אבל הפרחים... תל אביבי הוא לא יהיה תל אביבי, אין מה לעשות. מה מבינים? מה איתך? למה לא החלטת פה? תל אביבי לא תהיה. אף פעם. מה אתה ככה זבור? חבל, חבל. מה אתה עושה בכל הכסף? אתה בית, מה אתה עושה בכל הכסף? מה, אתה עובד ברחובות? מה אתה עושה בכל הכסף? עוד מיליון, עוד מיליון. הוא חושב שהוא... נקנה בתים, נקנה בתים. עוד מיליון ועוד מיליון. נקנה בתים. מה חדש? ביהודים. הוא לא יודע, אני במינוסים. ביהודים. היית, באתי, החלטתי בו. חמש דקות אני מראים לך. מישהו עושה כל יום... הרי מישהו עושה כל יום 2,000 שקל מהפלאפל ב-5 שקל אחד. לא בווידאו אמת, 5 קולו אמת. בווידאו מצלם אותך שאתה אומר 5 קולו אמת. אז מה, מה? יאנו, אני אמת. מה זה, בושה אמת? הוא יעביר את זה לכל העולם. גמרנו עכשיו. נתן, כולה. הנה אריה. תצלמי אותי. הנה האוטו שלי. אתה שם את הפור. מעניינים. לא, יש קולה. בסדר. הוא הולך עליהם. לא, אבל אסור. פקחים לא עובדים היום. לא ידעתי. שביתת רעב. מה נשמע? בסדר. תסתכלי, תסתכלי. תשים היום בג'סבוק.